הנער קווינגסון שסויה מאובחן על ספקטרום אוטיסטי יצא בשעות צהריים מביתו ומאז נעלמו עקבותיו. המשטרה ומתנדבים סורקים את השטח. שלום שמי אלי ספינת החלל מדור ראשון. אני לפקודתך. מה זה? לאן תרצה להגיע? אני רוצה הביתה. הוראות לא ברורות. פשוט תעוף מפה. אפשרי למצוא עוד אחד עם כזאת התאמה. אז תמצאו לי את זה שבנך, או שישתמש בכם בתור תחליף, כי אתם חסרי תועלת. Oh.